היי, שלום. אני מתיתיה, למי שאוהב שמות ארוכים, או מתי, למי שמעדיף שמות קצרים. אני היום אהיה המורה שלכם ושלכן לפסנתר. מה שאנחנו נעשה היום זה ללמוד לנגן קטע קצר, מאוד יפה, מאוד מפורסם, שכתב מלחין נורווגי ושמו אדוארד גריג. קטע שלקוח מהמוזיקה שהוא כתב למחזה פר גינט. במחזה הקטע הזה ששמו בוקר מלווה את זריחת השמש מעל גלי הים שמתנפצים אל המזח בפתח אחת המערכות. מה שנעשה היום זה לא נלמד לנגן את הקטע בשלמותו, אנחנו גם לא נלמד לנגן את הליווי שלו, כפי ששמעתם אותי מנגן. את זה אני עושה עם תלמידים שבאים ללמוד אצלי ומקדישים לזה את הזמן שלו. מה שאנחנו נעשה זה נלמד לנגן את נעימת הנושא, את הרעיון הבסיסי המוזיקלי שעליו כל הקטע מבוסס. כל הקטע הוא בעצם הרחבה של הרעיון המוזיקלי הזה. דרך זה אנחנו נלמד להכיר כמה מושגים ומיומנויות חשובות בפסנתר. אנחנו נלמד להכיר את המקלדת, אנחנו נלמד קצת איך הפסנתר עובד, אנחנו נלמד מה זה סולם מוזיקלי, אנחנו נתחיל קצת להבין איך אנחנו לומדים יצירה מוזיקלית ואיך אנחנו מתאמנים עליה בצורה אפקטיבית. השיעור הזה לא מצריך שום ידע מוקדם, אתם לא צריכים לדעת לנגן בכלל, לא בפסנתר, לא בכל כלי אחר, אתם לא צריכים שום ידע מוקדם על מוזיקה, חוץ מזה שאתם אוהבים מוזיקה ורוצים לדעת לנגן. אני מציע מאוד מדי פעם לעצור את הסרטון, לקחת את זה בקצב שלכם, לוודא שהבנתם על מה אני מדבר, איפה שאני מציע גם ללכת ולהתאמן בפסנתר או במקלדת שלכם. וזהו פחות או יותר. ובכן, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה להכיר את הכלי שנמצא לנו מתחת לידיים. מה זה פסנתר? פסנתר זו קופסה גדולה, כבדה, שבנויה מעץ וממתכת. בתוכה יש מנגנון די מורכב, שבלב המנגנון הזה נמצאים שני דברים. יש לנו מיתרים, ממש כמו מיתרים של גיטרה או של כינור או של כל כלי מיתר אחר. שורה של חוטי ברזל מתוחים שפרוסים לאורך כל הקופסה הזאת. על המיתרים אנחנו לא כמובן פורטים באצבעות כמו למשל בגיטרה, אלא יש במנגנון של הפסנתר יש פטישים. פטישים קטנים עטופים בלבד שמכים על הקלידים, שמכים על המיתרים, לכל מיתר יש, או לכל קבוצת מיתרים יש פטיש שמכה בהם, מניע אותם וכך משמיע צליל. גם בפטישים אנחנו לא נוגעים בידיים חשופות, אנחנו לא מנגנים בהם. לכל פטיש מחובר קליד. קליד אחד לכל פטיש שמכה על קבוצת מיתרים. הקלידים האלה פרוסים לאורך המקלדת, בהם אנחנו מנגנים ובהם אנחנו משמיעים צלילים. יש לנו די הרבה מיתרים בתוך הפסנתר, די הרבה פטישים ודי הרבה קלידים. אני בטוח שכולכם יכולים לראות בפסנתר שלי, בפסנתר שלכם. אם יש לכם פסנתר חשמלי, אז אמנם זו קופסה גדולה פחות וכבדה פחות, שאין בתוכה פטישים ומיתרים, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, יש בתוכה מנגנון אלקטרוני שמחכה בדיוק את המנגנון הזה. יש לנו הרבה קלידים בפסנתר. זה יכול להיות קצת מבהיל וקצת מבלבל. כל קליד משמיע לנו צליל.
כל צליל הוא שונה מחברו. ככל שאנחנו הולכים לכיוון הזה, הצלילים יעשו ככה יותר ויותר כאלה דקים. לעומת זאת, אם נלך לכיוון הזה, הצלילים יעשו יותר ויותר כאלה עבים ושמנים. אם תסתכלו בפנים, גם המיתרים ככה. ככל שתלכו ימינה יותר, גם המיתרים דקים יותר. ככל שתלכו שמאלה, המיתרים עבים יותר. אנחנו נקרא לזה במוזיקלית צליל נמוך יותר, לעומת צליל גבוה יותר. לא להתבלבל עם חזק וחלש. כשאני אומר לנגן צליל גבוה יותר, למשל אני כאן ואני אומר לנגן צליל גבוה יותר, אני לא מתכוון תנגן יותר חזק. לא, הצליל הזה למשל הוא יותר שקט, אבל הוא יותר גבוה, אוקיי? נמוך, גבוה. ככל שאנחנו עולים לשם אנחנו עולים, ככל שאנחנו נעים לשם אנחנו יורדים. עולים, יורדים. אוקיי? עכשיו, כמו שאמרתי, הקלידים הם רבים, וזה יכול להיות קצת מבלבל, אז בואו ננסה להתמצא בהם. אם תסתכלו טוב, לא כל הקלידים זהים אחד לשני, נכון? יש לנו פה איזושהי תבנית. קודם כל יש לנו קלידים לבנים, ארוכים יותר, וקלידים שחורים, קצרים. גם בתוך הקלידים השחורים והלבנים יש לנו איזשהו סדר, נכון? בואו נסתכל על הקלידים השחורים. הקלידים השחורים מחולקים לקבוצות, נכון? קבוצה, מרווח, קבוצה, מרווח, קבוצה. הקבוצות הן גם, יש בהן סדר, הן קבועות. קבוצה של 2 קלידים שחורים, קבוצה של 3 קלידים שחורים. 2, 3, 2 או זוג, שלישייה. זוג שלישייה, זוג שלישייה, זוג שלישייה, נכון? ככה לכל אורך הפסנתר. הפריים כרגע לא תופס את כל רוחב הפסנתר, אבל אם תספרו בפסנתר שלכם תראו שזה ככל הנראה, יש מקלדות בדרך כלל אלקטרוניות שבהן זה לא כך, אבל בדרך כלל בפסנתר סטנדרטי זה חוזר על עצמו 7 פעמים. זוג שלישייה, זוג שלישייה, פעמיים, 3, 4, 5, 6, 7. בקלידים הלבנים הסדר הוא גם קיים, למרות שהוא פחות נראה לעין, נכון? כי הקלידים הלבנים הם רצופים. אנחנו לא ננגן בכל המיתרים והפטישים והקלידים הרבים האלה שנמצאים לפנינו, אלא בכל יצירה מוזיקלית בדרך כלל, אנחנו נבחר אוסף מסוים של צלילים, שהם ירכיבו לנו את המנגינה ואת היצירה. ממש כמו שצייר כשהוא מתיישב או נעמד לצייר ציור, הוא לא משתמש בכל הצבעים בעולם. יש לו איזושהי פלטה צבעים שמרכיבה את הציור שלו. וכמו שסופר כשהוא בא לכתוב סיפור, בסיפור שלו לא משתתפות כל הדמויות האפשריות בעולם, נכון? יש לו מספר מסוים של דמויות שאיתנו עובד, הן מייצרות את הסיפור. גם במוזיקה יש לנו מספר מצומצם של דמויות, במקרה הזה צלילים, והקבוצה הזו של צלילים שמרכיבים את המנגינה, שהן אבני הבניין של המנגינה, אנחנו נקרא לה סולם. סולם מוזיקלי. למה סולם? כי ממש כמו בסולם אמיתי, יש בו שלבים שאפשר לעלות בהם ולרדת. אנחנו יכולים לעלות ולרדת בצעדים, זאת אומרת לפי הסדר של הסולם, ואנחנו יכולים לעשות את זה בקפיצות. נכון? ממש כמו בסולם ממשי. אז סולם של צלילים הוא אוסף הצלילים שמרכיבים לנו יצירה מוזיקלית מסוימת. זה לא אומר שאי אפשר לחרוג מהסולם, לפעמים עושים את זה, אבל באופן בסיסי, הסולם זה הפלטת הצבעים שלנו ביצירה מוזיקלית מסוימת. הסולם שבו אנחנו נשתמש היום הוא הסולם של הצלילים השחורים בפסנתר בלבד. עכשיו, חלק מכם אולי פעם מכירים, שמעו, ניגנו עם המורה יוספה בכיתה א' וחצי, ויגידו לי, רגע, אבל בדרך כלל בפסנתר מנגנים בצלילים הלבנים יותר.
הצלילים השחורים הם נדירים יותר, או פחות פשוטים מהצלילים הלבנים. למה אתה מתחיל איתנו מהצלילים השחורים? לזה יש כמה סיבות מאוד טובות, גם מוזיקליות וגם אחרות. אני אתן 2 שמשמעותיות לי שתדעו כרגע. הראשונה זה קודם כל, המקלדת היא חדשה לנו, נכון? אנחנו הרגע הגענו לארץ הלא מוכרת הזאת שנקראת פסנתר, יש לנו את המקלדת הזאת המבלבלת עם המון קלידים, ויכול להיות קצת מבלבל. וכבר אמרנו שהקלידים השחורים, החוקיות שלהם, הסדר שלהם, הוא ממש נראה לעין בצורה מאוד פשוטה, נכון? הם ממש בולטים אלינו, גם פיזית בולטים מהפסנתר, וגם אנחנו יכולים לראות בקלות בעיניים, זוג שלישייה, זוג שלישייה. זאת סיבה ראשונה. סיבה שנייה, אולי חשובה יותר, היא המגע. איך אנחנו רוצים לגעת בפסנתר? יש כל מיני שיטות בזה שאולי יצא לכם לשמוע ולהיחשף בחיים, אולי פעם נתקלתם במורה או מורה מאסכולה בדרך כלל יותר רוסית או סובייטית, שיגידו לכם להחזיק את היד בצורה עגולה, כאילו אתם מחזיקים תפוח או כדור טניס, או להחזיק אותה ישר, כאילו יש לכם פה מטבע. איתי אני רוצה שתשכחו מזה. היד שאני רוצה שאתם תניחו על הפסנתר, תעצרו רגע הכל, פריז, תסתכלו על היד שלכם שנמצאת נגיד על הברך או על השולחן או מה שאתם לא עושים עכשיו, עם היד שלכם בזמן שהיא לא מנגנת בפסנתר. איך שהיד נראית כרגע, במנוחה באופן טבעי, ככה בגדול אנחנו רוצים את היד על הפסנתר. Okay? הכי פשוטה והכי טבעית שיש. זה קל לדבר, קשה לעשות, כי כשאנחנו רוצים לנגן, אז בלי לשים לב בכלל, אנחנו פתאום נתחיל לעשות עם היד כל מיני דברים שיהיו לה פחות נעימים, ואנחנו בתהליך ארוך של למידה, שאני יכול להגיד על עצמי, שאני עדיין לומד אותו, ולומדים אותו כל החיים. אנחנו ננסה להבין איך משתמשים ביד חופשית ופשוטה ונעימה כדי לנגן, אבל לפחות בהבנה הבסיסית אני רוצה שתדעו שככה אנחנו רוצים את היד על הפסנתר. כמו שהיא, כמו שברא אותה אלוהים. בלי קיפולים ובלי מתיחות, הכי טבעית והכי פשוטה. למה הקלידים השחורים עוזרים לנו בזה? כי שוב, הקלידים השחורים ממש יוצאים אלינו מהפסנתר. בקלידים הלבנים אנחנו כאילו צריכים להיכנס פנימה, יש לנו פה את הרווח הזה שיכול להיות קצת מבלבל. הקלידים השחורים הם ישר אלינו, הם קוראים לנו. פשוט להניח עליהם את היד ולנגן. אז הקלידים השחורים הם יהיו הסולם המוזיקלי שלנו היום. ולסולם המוזיקלי הזה אפילו יש שם. אנחנו נקרא לו סולם פנטטוני. פנטה 5, טון צליל. סולם פנטטוני, סולם בין 5 צלילים. למה 5? כמו שאמרנו, שלישייה וזוג. ואחרי זה, התבנית חוזרת על עצמה. אז יש לנו תבנית של 5 צלילים, שלישייה וזוג. 1, 2, 3, 4, 5. שאחרי זה חוזרת על עצמה שוב ושוב. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 וכן הלאה. אוקיי? 5 צלילים, סולם פנטטוני. ועכשיו כשיש לנו סולם, יש לנו את פלטת הצבעים שלנו, ואנחנו מכירים קצת את המקלדת ואנחנו יודעים איך להניח את היד, אנחנו יכולים לגשת למנגינה שלנו. למנגינה שגריג כתב. הצליל שיתחיל את המנגינה שלנו הוא הצליל הנמוך יותר מבין זוג השחורים. אוקיי? יש לנו זוג שחורים. אנחנו נתחיל את המנגינה בצליל הנמוך יותר, השמאלי מביניהם. אנחנו נתחיל מכאן ואנחנו נרד. עד איפה נרד? עד הצליל הנמוך ביותר מבין השלישייה, אוקיי? מהצליל הנמוך בזוג לצליל הנמוך בשלישייה. 4 צלילים עד עכשיו. עכשיו, זה נראה אולי קל כשאני עושה את זה, אבל למי שאף פעם לא ניגן וזה חדש לו,
תנו לזה רגע לשקוע. תעצרו את הסרטון עכשיו, לכו להתאמן, ועד שזה יושב לכם בצורה מאוד מאוד קלה ומאוד מאוד, שאתם לא צריכים לחשוב על זה יותר מדי. יורדים. בשלב הזה אתם יכולים גם לעשות את זה באצבע אחת. יורדים. אוקיי? תעצרו את הסרטון, לכו להתאמן רק על זה. קחו 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, יומיים, שבוע, מה שאתם צריכים, לאט ככל האפשר, עד שאתם תרגישו שזה נמצא לכם בקלות מתחת לאצבעות, זה לא דורש מכם מאמץ, ואתם יכולים להמשיך הלאה. אוקיי, התאמנתם, הפנמתם את 4 צלילים האלה בירידה. עכשיו אנחנו יכולים, אחרי שירדנו, אנחנו יכולים לעלות בחזרה. יורדים ועולים. אוקיי, שוב. ועולים. אוקיי, ירדנו עד לכאן. עולים חזרה לאן שהתחלנו. לא חשוב כרגע באיזה אצבעות, מבחינתי עם אצבע אחת. יורדים ועולים. עד כאן, עצרו, תתאמנו רק על זה ותחזרו אליי. אוקיי, אז יש לנו כבר את ההתחלה של המנגינה, כבר אפשר אפילו לזהות אותה. מה עושים עכשיו? חוזרים על כל הטיול, פעמיים, יורדים ועולים ויורדים ועולים. יורדים ועולים ויורדים ועולים. אוקיי? אם אתם רוצים אתם יכולים גם לתת שמות לצלילים כדי שזה יהיה פחות מבלבל. בואו נלך לפי הסדר, הנמוך ביותר יהיה 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1, 2, 3, או באנגלית 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4. יורדים ועולים ויורדים ועולים. עצרו את הסרטון, לכו להתאמן רק על זה, תחזרו ונמשיך. אוקיי, אז ירדנו ועלינו. אפשר לעשות את זה שוב ושוב ושוב, אבל גריג הוא מלחין חכם ומוכשר, ולכן הוא יודע שזה יהיה כנראה קצת משעמם. לכן מה שגריג רוצה לעשות עכשיו, נכון, אמרנו השמש הולכת וזורחת מעל הגלים במחזה פר גינט, אז אנחנו רוצים לעלות יותר, המנגינה עולה יותר. יש לנו צליל חדש, צליל, אפשר לקרוא לו 5, נכון? 4, 3, 2, 1, זה יהיה 5. זה יהיה כבר C למנגינה, יש בה התפתחות, המנגינה עולה יותר, זה מרגש. אוקיי, אבל אנחנו לא עולים לצליל הזה ישר, אלא אנחנו מכינים את העלייה. לפני שאנחנו באים לעלות לצליל הבא, אנחנו רגע עוצרים איפה שאנחנו ומכינים. איך אנחנו עוצרים? אנחנו יכולים סתם לנוח, אבל זה יהיה קצת חסר תנועה. אז לכן אנחנו עוצרים על הצליל הזה, ונעים בינו ובין החבר שלו מלמטה. 4, 3, 4. שוב. 4, 3, 4. ואחרי שעשינו את זה, אנחנו מוכנים לקפוץ למעלה. 4, 3, 4, 5. שוב. 4, 3, 4, 5. אחרי שהגענו ל5, אנחנו רוצים רגע ליהנות מהעלייה. את זה נעשה שוב עם קפיצה, הלוך וחזור. 5, 3, 5. שוב. 5, 3, 5. הכל ביחד. 4, 3, 4. 5, 3, 5.
אוקיי, יש לנו פה משהו חדש, זה כבר לא עולים ויורדים ועולים ויורדים. לכו להתאמן רק על החלק הזה. 4, 3, סליחה. 4, 3, 4, 5, 3, 5. תפנימו את זה, תתאמנו קצת, עצרו את הסרטון ותחזרו אליי. התאמנתם? בואו נחבר את שני החלקים יחד. חלק ראשון, 4, 3, 2, 1, ועולים ויורדים. מוכנים עכשיו? אנחנו עולים ואז מוכנים להכין את העלייה למעלה. ועולים ויורדים ועולים ויורדים. ננגן הכל יחד לאט לאט. ולסיום, שוב יורדים. יש לנו את כל המנגינה. עכשיו, כשאני אומר את זה כאן ומנגן את זה, זה אולי נראה קצת פשוט. בסך הכל 5 צלילים שביניהם אנחנו מנווטים, אבל למי שלא ניגן והפסנתר חדש לו, זה יכול להיות מאוד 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 מבלבל. אל תרגישו בעייתיים או מתקשים אם זה מאתגר. זה באמת באמת מאתגר. המוח שלכם צריך לעשות המון דברים. גם רגע, איפה אני מניח את היד? מאיזה צליל לאיזה צליל? לאן אני הולך? אז בואו רגע נפרק את המנגינה, נציע עוד דרך לפרק את המנגינה כדי לאכול אותה בביסים קטנים. אפשר לחלק אותה לקבוצות של 3. 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 3, 5, 4, 3, 2, ולסיום 1. יש לכם את זה גם כתוב על המסך, ואתם יכולים גם להעתיק את זה ולכתוב את זה על נייר ולהניח את זה מולכם כדי לא להתבלבל ולא לשכוח. כרגע עזבו את האצבעות, איזה אצבע שנוחה לכם, בה תשתמשו, יצבו על זה תורה שלמה ואנחנו לא ניכנס אליה כרגע. כרגע תתמקדו בלהכיר את הסלילים של המנגינה. אוקיי? שוב, זה אולי נראה פשוט על המסך, אבל זה באמת באמת יכול להיות מאתגר. אז תחזרו שוב לתחילת הסרטון, תראו את הסרטון הזה כמה פעמים, כל פעם תעצרו, תעשו הפסקה, תתאמנו, תעכלו חתיכה קטנה. אנחנו תמיד, כשיש לנו פיצה או שניצל או לא יודע, מה שאתם אוהבים לאכול, שהוא גדול, אנחנו חותכים אותו לחתיכות קטנות וכל פעם מעכלים חתיכה, לועסים, בולעים, נותנים לזה לשקוע. אותו דבר באימונים, אנחנו לומדים משהו חדש, מאתגר, קחו את זה בחתיכות קטנות, תעצרו כל פעם, יש לכם אותי בסרטון, אז בהקשר הזה זה מאוד נוח, אתם לא צריכים אפילו לבקש ממני לעצור, אתם פשוט עוצרים אותי, הולכים להתאמן וחוזרים. בואו ננגן שוב הכל יחד. שיהיה בהצלחה, ותודה רבה שהצטרפתם אליי.